שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי לגבי נושא של הרגלים. השאלה היא זה איך בן אדם יכול לשנות את ההרגלים שלו. מה זאת אומרת? בן אדם בחיים שלו יש לו הרבה הרגלים, בן אדם רגיל לעשות ככה, בן אדם לדוגמה בלעשות, בן אדם רגיל לדבר בצורה מסוימת, בן אדם רגיל לחשוב בצורה מסוימת, בן אדם רגיל להתנהג בצורה מסוימת. ולפעמים אדם לא מרוצה מהרגלים שלו, אדם אומר, אני רגיל לכעוס, אני רוצה לדעת איך אני יכול להפסיק את הרגל שלי לכעוס, אני רגיל לאכול בצורה לא מאוזנת, אני רוצה לדעת איך אני מתחיל להתרגל, איך אני מתחיל להתרגל לאכול בצורה מאוזנת, איך אני לוקח שליטה על מה שקורה לי. והשאלה היא בעצם איך משנים הרגלים. והתשובה לשאלה הזאת היא כמו התשובה לשאלות רבות ואחרות, התשובה היא שבן אדם פשוט צריך לשאול את עצמו למה, מה זאת אומרת למה? מי שרוצה לשנות את ההרגלים שלו, הדרך לכך היא יותר פשוטה ממה שנדמה. הבן אדם פשוט צריך לשאול את עצמו למה. למה אני רגיל לעשות כך ולא אחרת? הרגל פירושו לעשות דבר לא מתוך מודעות. האדם מרגיש שהוא לא בוחר את מה שהוא עושה, אלא הדבר הזה פשוט קורה. בן אדם מרגיש שברגע שהוא רואה מולו את האוכל, הוא חייב לאכול אותו. הוא מרגיש שברגע שאומרים לו משהו ישר חייב לכעוס. הוא מרגיש שהוא לא בוחר את זה, מה זה קורה? אני רוצה לשנות את זה, אני רוצה לשנות את ההרגל. והרעיון הוא שבן אדם עושה בעצם את הפעולות שלו לא מתוך מודעות, למה אני עושה את הדברים האלה, וכשאתה לא מודע לעצמך, אז אתה פועל כמו, אתה פועל מה שקורה קורה, ואתה לא שולט בעצמך. ומי שרוצה להחזיר את השליטה לידיים שלו, מה שהוא צריך לעשות זה לשאול את עצמו למה. ברגע שיש לאדם איזו התנהגות שהוא לא מרוצה ממנה, בן אדם צריך לשאול את עצמו רגע אחד, למה אני רגיל לעשות את הדבר הזה? מאיפה זה בא? עכשיו אני רוצה לחדד, לא למה התרגלתי לעשות את הדבר הזה. לדוגמה, בן אדם יכול להגיד, כן, למה אני רגיל לכעוס? כי פעם הכיס אותי והתרגלתי לכעוס. למה אני רגיל ככה? כי התרגלתי פעם. השאלה היא, זה בן אדם שצריך לשאול את עצמו, זה לא איך הגעתי למצב שבו עכשיו אני רגיל לעשות את מה שאני עושה. השאלה היא, זה למה כרגע אני עושה את מה שאני עושה? זאת אומרת, נכון שבעבר התרגלתי לעשות את זה, אבל למה עכשיו אני עושה את זה? האדם... יש לו בחירה חופשית מלאה בכל רגע מחדש של כל מה שהוא עושה. בן אדם צריך לשאול את עצמו. כשאני רואה, כשמישהו מכעיס אותי, באותו רגע, האם יש לי בחירה אם לכעוס או לא? אם כן, אני רוצה להבין למה כעסתי. ואם לא, אז אני מפסיק לקטר על זה שכעסתי. אבל בן אדם חייב לנסות להבין אחת ולתמיד. למה אני עושה את מה שאני עושה? למה? למה כרגע? הבנתי שפעם התרגלתי. השאלה היא זה לא למה התרגלתי, השאלה היא זה למה כרגע אני עושה את הדבר הזה. בן אדם צריך לנסות לגלות את הסיבה. מה הסיבה שבגללה כרגע אני עושה את מה שאני עושה? בן אדם, תוך כדי שהוא עושה איזה דבר שהוא לא מוצא חן בעיניו, בן אדם צריך לשאול את עצמו, למה אני עושה את הדבר הזה? מה הסיבה? מאיפה זה מגיע? וברגע לדוגמה שבן אדם חושב איזה רגיל לחשוב באיזה צורה מסוימת והוא רוצה לשנות את דפוס החשיבה שלו, נגיד בן אדם שיתרגל על כל דבר ודבר לפחד שאולי הוא ייכשל. ובן אדם אומר, אני רוצה לשנות את ההרגל שלי. הדרך של האדם לעשות את זה, זה על ידי שהוא נשאל את עצמו, למה אני באמת חושב ככה? למה? מה הסיבה? למה ומה הסיבה? מה הסיבה שבגללה אני חושב בצורה מסוימת? מה הסיבה שבגללה אני עושה ככה וככה? מה הסיבה? מה ההבדל בין רובוט לבן אדם? בן אדם פועל מהיגיון. רובוט לא שואל מה הסיבה. רובוט לוחצים על הכפתור, הוא עושה, הוא לא שואל מה הסיבה, הוא פשוט עושה. האדם שואל מה הסיבה. עכשיו, שבן אדם פועל מתוך הרגל, הוא פועל כמו רובוט. הוא כמו רובוט. הוא פועל בלי לשאול מה הסיבה. הוא פועל בלי מודעות עצמית לסיבה שבגללה הוא עושה את המעשים שלו. והאדם לא מרוצה, אומר, רגע, אבל אני בן אדם, כי הרובוט לא אכפת לו שהוא רובוט. זאת אומרת, הרובוט לא אכפת לו שהוא עושה דברים בלי סיבה, כי אין לו גם רצון, מה אכפת לו מה קורה? אבל הבן אדם שכן אכפת לו מה קורה, הוא אומר, אני מאוד אכפת לי מה קורה, אני לא רוצה לעשות ככה, אני רוצה לעשות אחרת, אני לא רוצה לחשוב ככה, אני רוצה לחשוב אחרת. ובן אדם שרוצה לשנות את ההרגלים שלו, צריך להפסיק להיות רובוט, להפסיק לעשות דברים בלי סיבה, להתחיל לשאול את עצמו, מה הסיבה שאני עושה את זה? למה עכשיו אני עושה את הדבר הזה? מה הסיבה של הדבר? ועל ידי זה שבן אדם שואל את עצמו על כל דבר, מה הסיבה שאני עושה, בעצם על ידי זה האדם מגלה את נקודת השליטה שלו בדבר. כי האדם לפעמים נדמה לו שהוא לא שולט, הוא נדמה לו שהוא כמו רובוט, שמישהו לוחץ על איזה כפתור והוא עושה את מה שהוא עושה. אבל זה לא נכון, בן אדם צריך לנסות לשאול מה הסיבה שאני עושה. ואם בן אדם מתבונן בדבר הזה, בסופו של דבר הוא יצליח להתחבר לנקודת הבחירה שלו, למקום שבו הוא יכול לבחור מה לעשות. וברגע שבן אדם מתחיל לעשות פעולות בצורה מודעת, ואיך בצורה מודעת? על ידי שהוא שואל את עצמו למה אני עושה את הדבר הזה ומה הסיבה שבגלל אני עושה את הדבר הזה, שעל ידי זה בעצם הוא יוצר אצל עצמו מודעות עצמית. על ידי זה האדם מצליח לשלוט בעצמו ולשנות הרגלים.
ונוסיף עוד דבר, המילה העיקרית כמו תמיד היא המילה אמת. בן אדם שהוא רגיל לעשות איזה משהו, צריך לשאול את עצמו מה האמת. האם הדבר הזה הוא באמת טוב לעשות אותו? האם הדבר הזה רע לעשות אותו? מה האמת? האם הדבר הזה הוא טוב או רע? בן אדם שמדבר בצורה מסוימת, בן אדם שמרגיש משהו מסוים, בן אדם שרגיל לחשוב בצורה מסוימת. הדבר היחיד שלא משתנה בעולם זאת האמת. זאת אומרת, יש מציאות מסוימת, בן אדם יכול להבין אותה, יכול לא להבין אותה, יכול לנסות לקמבן, יכול לנסות לשקר. הדבר היחיד שלא משתנה אף פעם הוא האמת. בן אדם שרוצה לחיות טוב צריך להצמד אל האמת. בן אדם לא צריך לשנות הרגלים. אני לדוגמה רגיל לאכול כל בוקר, אז מה, אני צריך לשנות את הרגלים שלי לאכול? בן אדם רגיל לנשום, אז מה, אתה צריך לשנות את הרגלים שלך לנשום? בן אדם רגיל לרצות להרגיש טוב, צריך לשנות את הרגלים שלך להרגיש טוב? לא, מי אמר שצריך לשנות את הרגלים? צריך לגרום שהרגלים יצמדו לאמת. זאת אומרת, אם אני רגיל לעשות משהו שצריך לעשות אותו, זה טוב מאוד, עוד יותר טוב, אני עושה את זה גם בלי לחשוב. ואם אני רגיל לעשות משהו שלא צריך לעשות אותו, אז אני צריך לשנות אותו. זאת אומרת, העניין זה לא בלשנות את הרגלים, כן או לא. העניין הוא, זה באיך להתרגל להיות מה שצריך להיות, איך להתרגל לחשוב את מה שצריך לחשוב, איך להתרגל לעשות מה שצריך לעשות. והדרך זה על ידי אמת, על ידי שבן אדם שואל את עצמו על כל דבר מה האמת. האם המחשבה שלי שאני חושב שזה טוב, האם זה אמת? האם המחשבה שאני חושב שזה רע, האם זה אמת? האם המחשבה שאני חושב שאני צריך את זה, זה אמת? האם מה שאני חושב שחושבים עליי זה אמת? האם מה שאני עושה זה באמת, באמת צריך לעשות את זה? האם אני באמת רוצה לעשות את זה? האם זה באמת כדאי לי? האם זה באמת לא כדאי לי? פשוט בן אדם צריך להצמד אל האמת. ועל ידי זה שבן אדם לא מרמה את עצמו ובכל דבר מחפש מה האמת, על ידי זה האדם מתחיל לעשות את המעשים שלו בצורה מודעת. כי רובוט לדוגמה, אומרים לו תראה, הוא יורה, אומרים לו תעזור, הוא עוזר, הוא לא שואל את עצמו מה האמת, הוא לא שואל את עצמו אם זה טוב או רע, הוא פשוט עושה. מה שאמרו לו לעשות הוא עושה, אין לו בכלל את השאלה מה לעשות. אמרו לו תעשה דבר טוב, הוא עושה, אמרו לו תעשה דבר רע, הוא עושה, אמרו לו תעשה משהו, הוא עושה, אין לו רצון עצמי, הוא לא אומר אני רוצה, לא רוצה. בן אדם צריך לנסות להביא את עצמו למצב של מודעות, לשאול את עצמו רגע, למה אני עושה את מה שאני עושה, זה טוב או רע? וזה באמת טוב, זה באמת רע, לא לפעול כמו רובוט, בן אדם צריך לפעול מתוך מודעות. וברגע שבן אדם פועל מתוך מודעות, על ידי זה בסופו של דבר הוא שולט בהרגלים שלו. והדרך, כפי שאמרנו, על הרבה תשובות, על הרבה דברים בחיים, זה עוזר גם פה. בן אדם צריך לשאול את עצמו למה, מה הסיבה, והאם זאת האמת. מה הסיבה שבגללה אני עושה את מה שאני עושה? מה הסיבה שבגללה אני חושב את מה שאני חושב? על ידי שאדם מתבונן בדברים האלה, על ידי זה הוא מחזיר את השליטה לידיים שלו, ואז הוא חי חיים טובים באמת. ושיהיה לכולם יום טוב. תודה.